אורנה בר, אדריכלית פנים, שלום. שלום וברכה, עידן. אורנה, מה הם הדברים הבסיסיים שאנחנו צריכים לבדוק לפני שאנחנו רוכשים דירה מקבלן? רכישת דירה זה הדבר, זה אחד הדברים המשמעותיים בחיינו. אנחנו לא רוכשים דירה כל יום, ולכן אנחנו צריכים לבדוק טוב טוב, קודם כל, האם היא מתאימה לצרכים שלנו. מתאימה לצרכים זה אומר האם אנחנו יכולים באמת בדירה הזאת להכניס את כל הפונקציות שאנחנו רוצים להכניס בתוך דירה. זה אומר מספר חדרים, זה אומר פינת עבודה אם צריך, זה אומר השטח הנתון באופן כללי ביחס לפונקציות שאנחנו רוצים. מה חשוב לבדוק בדירה שאנחנו מעוניינים לרכוש? קודם כל אנחנו צריכים לראות האם בכלל הבניין ממוקם באזור טוב, באזור שמתאים לנו, לראות שמסביבנו, לבדוק ולשאול שמסביבנו לא יקומו עוד כל מיני בניינים או מבנים גבוהים שיכולים להסיר לנו את הנוף שמאוד מפתה אותנו כשאנחנו רואים את הדירה, לבדוק אם אפשר, האם יקום שם איזשהו כביש ראשי, לראות בכלל מה קורה מסביב מבחינת הפיתוח שטח. אנחנו רואים שזה בסדר וזה מתאים לנו, לראות שכיווני האוויר הם טובים לנו, אנחנו סך הכל נמצאים במדינה של קיץ, לראות שהדירה לא תהיה חמה מדי, לראות שהדירה תהיה מוארת. אנחנו צריכים לראות שבאמת כל הדברים... איפה נכנסת לתמונה תוכנית המחר? כשאנחנו ניגשים לקבלן ואנחנו מבקשים לראות תוכניות, אנחנו מקבלים מקבלן תוכנית מחר. תוכנית מחר זה למעשה איזשהו סרטוט גרפי, מאוד צבעוני ושובה לב, ומאוד מפתה. עכשיו, בדרך כלל מה שקורה, גרפיקאים עובדים על התוכנית הזאת. היא תוכנית בדרך כלל תוכנית נטולת מידות, היא תוכנית שבנויה רק מסרטוטים גרפיים. והדברים נראים למראית עין מאוד יפים ונכונים ומאוד נחמדים ומאוד מפתים. מסתבר שהרבה פעמים, ברוב המקרים בפועל, הדברים הם לא, הם באמת לא כמו שנראה בתוכנית מחר, וגודל החדרים הוא לא תואם לפונקציות שצריכות להיכנס. זאת אומרת, אם בתוכנית מחר מראים לנו שנכנסת בחדר, נכנסת מיטה וארון ושולחן, מסתבר שבמציאות זה לא כל כך ככה, והמיטה זה לא בדיוק הגודל שאנחנו צריכים, והארון פתאום אנחנו רואים שהוא קטן מדי, או למשל חדר שירותים. אנחנו רואים חדר שירותים שהוא נכנס בו כיור, ויש מקום לאיזושהי התנהלות מינימלית, ומסתבר שאנחנו באים באמת בפועל, ואנחנו פותחים את הדלת ומנסים להיכנס פנימה, מאוד קשה לנו להתנהל, כי המקום מאוד קטן. תוכנית המחר בדרך כלל זו תוכנית גרפית, שאפשר לעשות בה איזשהם קיבוצים, גם בתוך האובייקטים שאנחנו רוצים להכניס פנימה, ולשנות להם או להוות את המידות, ולכן הדברים הם לא ממש נכונים. עכשיו זאת אחת הסיבות למעשה שאנחנו... רוצים לקחת מישהו, איזושהי פונקציה שתעזור לנו לבדוק דברים מאוד מאוד בסיסיים. דברים בסיסיים אני מתכוונת לגדלים קודם כל. לראות שבאמת הגדלים של החדרים, הגדלים של החללים, זה באמת גודל אמיתי. גודל שיכולים להיכנס לשם כל הדברים שאנחנו רוצים להכניס. באמת בחדר נוכל להכניס מיטה, שולחן וארון. ובאמת לראות שכשאנחנו פותחים את השירותים הדלת תיכנס ואנחנו לא נצטרך להיתקע בין האסלה לבין הכיור באיזושהי אינוחות. לראות באמת שיש מספיק מקום לפינת אוכל. לפעמים מסרטטים לנו פינת אוכל ואומרים לנו כן פה תהיה פינת אוכל, ומסתבר שתיכנס פינת אוכל רק אם היא מאוד צמודה לקיר ורק אם הכיסאות נמצאים אחד על יד השני, וממש אין לנו מקום נוח להתנהלות נורמלית. אז אם לסכם, אז לא לסמוך על תוכנית מחר, אין טוב כמראה עיניים, וכדאי לקבל גם עזרה מקצועית כשניגשים לעשות רכישה כזאת. בהחלט לעשות, להתייעץ עם אנשי מקצוע שיודעים לעמוד את המידות ויודעים לדעת איך באמת הרהיטים, איך הפונקציות שרוצים להכניס פנימה לתוך הדירה, נכנסים נכון בתוך הדירה, בתוך אותו חלל נתון שיש לנו. זה אומר גם מבחינת גודל, זה אומר גם מבחינת הנדסת אנוש. כי הנדסת אנוש הכוונה התנהלות בתוך הבית. מעברים נכונים בין החפצים, בין החללים, ועוד הרבה מאוד שאלות שנשאלות תוך כדי שיחה ותוך כדי מתן ייעוץ. שקשורות מאוד לאורך החיים של האנשים בבית, ולמה הם מצפים מהדירה. הדירה צריכה לשרת אותם.
הדירה צריכה לתת מענה לצרכים היומיומיים שלהם. בסדר. אורנה בר, אדריכלית פנים. תודה רבה. תודה רבה.